הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם שיעור השקפה בפרשת אמור, עמודים צדי דלת עד צדי וו. מאחר וסיימנו את המאמרים על יום הכיפורים בפרשה זו, מתחיל לדבר איתנו על מאמרי סוכות. אומר ב-15 יום לחודש השביעי וגומר. רבי יוסי שאל לרבי אבא, אמר לו, אלו 15 יום, מה הם אומרים? אומר לו רבי אבא, יש פה סוד יקר מאוד. אומר, בין למעלה, בין למטה, כל אחד יש לו ייחודיות. באיזה לשון הוא אומר את זה? כל אחד ואחד בדרכו נוסע, ובדרכו יושב, ובדרכו נתעורר. ועושה מה שעושה. יש ייחודיות לכל אחד. לא חופש הפרט, אלא ייחודיות הפרט, שאותה צריך לכבד. מדוע? כי איך שמטפלים בגלגל, לא מטפלים בקרבורטור. אלא כל אחד יש לו את העניין שלו. זה לא אומר שלכל אחד יש חופש לעשות רק מה שבא לו. צריך לפעול ביחס לכלל. למה אומר לנו את סוד הייחודיות? כדי לומר לנו שיש הבדל בין 10 ימים, כפי הכתוב בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש עשה לבית אבות, לבין 5 ימים שעליהם כתוב, על 5 ימים האחרים. 5 ימים האחרים הם של המלך שוב זירנפין, מה כתוב עליהם? ו15 יום לחורב, לחודש השביעי, סליחה. 15 יום לחודש השביעי. אז עוד 5 יש, כדי שהלבנה תהיה בשלמותה. המלכות ב15 יום לחודש היא בכל השלמות. מה זה 5 ימים הנוספים על 10 לחודש? אז אומר, הם ה' ספירות, חוכמה, בינה, דעת, חסד וגבורה, שם מחזהו למעלה דזירה, אנפין. אפשר לומר גם שם חוכמה, בינה, חסד וגבורה, הוא תפארת, ותפארת שעלתה לבינה נקראת דעת. שהמלכות צריכה לקבל גם מחסדים של למעלה מחזה, ואז היא שלמה. ואת 5 חסדים האלה, אפשר לספור אותם כ5 ואפשר לספור אותם כ7. כי אם סופרים גם את החוכמה ובינה, אז הם 7. ועוד 5 חסדים, אז אפשר לומר שהם 5 ואפשר לומר שהם 7. לא בדיוק ברור החשבון הזה, כמו שאומר פה ברש נ"ח וברש נ"ט. אבל לענייננו, כל מה שאנחנו רוצים לומר, שזה מורה על שלמות הזעיר אנפין. וסיכם לנו את זה, שהזעיר אנפין הוא שלם ב5. כשחושבים גם אבא ואמא, המלובשים בו, אפשר לומר שהוא שלם ב7. אם אנחנו רוצים, בשבילם אותו דבר. השאלה אם אנחנו, איך מסתכלים על זה? אם רוצים להדגיש את אבא ואמא או לא. כל זה מה אנחנו רוצים לומר. שכאשר אנחנו רוצים שהמלכות תהיה בשלמות, אז היא צריכה לקבל מזעיר אנפין גם מבחינת החסדים. בא לספר לנו עוד מאמר, שבו רוצה להראות לנו שוב את השלמות של הזעיר אנפין, סליחה, של המלכות, אבל הפעם הוא רוצה להראות לנו את השלמות דווקא בכך שהיא מקבלת את השלמת החסדים שלה, שהחסדים שלה הם גם מחסד עד המלכות. ואומר כך, כדי להסביר זה מספר לנו שיש ג' אחים
שהם נתנו לנו גימל, דרכם נתנו לנו לעם ישראל גימל מתנות. שם משה, אהרון ומרים. המן שבא משמיים, כפי כתוב, הנני ממטיר לכם מן השמיים, לחם מן השמיים. מי זה שמיים? משה. אז בזכות משה ניתן לנו המן. בזכות אהרון ניתן לנו ענני הכבוד. כפי שכתוב, אשר עין בעין יראה, אתה השם ועננך עומד עליהם. כתוב וכיסה ענן הקיטורת. ואהרון, הוא מרכבה לחסד, שהוא ספירה ראשונה מכל החסדים, ביותו ספירה ראשונה, כמו הכתר של כולם. ובזכותו באו כל העננים. מרים, דרכה ניתנה המתנה של הבאר, שבאר עם מלכות. כפי הכתוב, תתעצב אחותו מרחוק לדעה. אז אלה גימל המתנות. זיר אמפין, החסדים שבאים מהארון, והבאר שבאה מהמלכות. מתה מרים, נסתלקה הבאר. שכתוב, ולא היה מים לעדה. כאשר המלכות רצתה להסתלק, אם לא תהיה מלכות, לא תהיה השכינה הקדושה, לא יהיה קשר. אז היא נתפסה על ידי, נתפסה הכוונה, התחברה על ידי ענני כבוד, על ידי אהרון. מת אהרון, נסתלקו אלו לענני כבוד. אז איך אפשר יהיה להחזיק את המלכות? אז באמת כשמת אהרון, השכינה הסתלקה עמהם, המלכות הסתלקה. בא משה והחזירם להם. על זה כתוב, על יתן למרום שביא את השבי. לקחת מתנות באדם. מי זה המתנות? הבאר והעננים. זאת אומרת שמשה יכול היה להביא גם אותם. עננים ההם הם חסדים, שהם מבחינת אהרון, שהוא חסד. הבאר היא מבחינת, כמו בארה של יצחק, באר של יצחק, שהיא מלכות. והם קשורים זה בזה. המלכות זה באר נתקשרה במלכות זה עננים. למרות שהן משונות זו מזו, אבל היא יוצר, החסדים של העננים יוצר את השלמה למלכות. מדוע זכה אהרון, שואל רבי יצחק, מפני מה זכה אהרון לזה שימשכו ענני כבוד לישראל בזכותו? הוא אומר, כי הוא מרכבה לחסד. אז איך קושרים את החסדים? אם האדם יש בו את מידת החסד וההשפעה, כמו שאהרון היה עושה שלום על ידי מידת החסד. זאת אומרת שאנשים במלחמה, מידת החסד והטבה והשפע והכבוד על האחר לא קיימת. כתוב בסוכות ישבו שבעת ימים. מה זה שבעת ימים? אלה זין ענני כבוד. שהלכו עם ישראל במדבר. מה זה מלמדנו? למה צריך לשבת בסוכות? כמו שכתוב בצילו, חימדתי וישבתי, ופריו מתוק לחכי. מה זה הפריו הזה שאנחנו רוצים? זה צל הסוכה. האדם צריך להראות את עצמו שהוא יושב תחת צילה של האמונה, כדי להראות שהוא, שהמלכות, שיעני של האדם, צריך להשתלם עם החסדים. שביוד, ביום הכיפורים, הייתה בחינת המלכות. אבל היא חסרה, ויתרנו עליה. ויתרנו עליה מכיוון שלא היה לנו חסדים לקבל את האור חוכמה שהיה אור גדול שהגיע בערב יום הכיפורים. וביום הכיפורים ויתרנו עליה. מדוע? כי היינו צריכים השלמה, היא עוד לא הייתה שלמה.
כי לא יכולה להיות שלמה בלי החסדים. ולכן אנחנו יושבים בצל הסוכה, תחת הצל האמונה, ומראים את הרצון שלנו בחסדים אלו, באמונה זו, שמקבלים מצל הסוכה, דיינו מבחינת זין ענני כבוד, שהם מבחינת אהרון. ועל ידי כך אנחנו קושרים את החסדים האלה בבחינת מרים, שאז יש קשר בין אהרון ומרים והמלכות, כדי שאחר כך יוכלו לבוא בזיווג גם על בחינת משה שמבחינת זירה אלפין בשמיני חג עצרת. עד כאן היום, תודה רבה.